דני, בגדול תוצאה שמספקת אותך? תראה, אני לא אחזיר. הגענו למצבים שהגענו, אבל לא הסכמנו להפקיע, לא צריך. גם הטייקו ויש את הסטאסוס קו בתחתית, זה הכי חשוב. אתה מרוצה ממה שראית היום מהקבוצה שלך? אני מרוצה מהם בלחימה, בזה שהם נותנים, זורקים את עצמם בשביל הקבוצה, בשביל התוצאה, וזה הכי חשוב לנו. צור שלום ממשיכה להילחם על המאבק, על המקום שלה בליגה, מה עושים כדי להשלים את המטרה הזאת? עובדים. צריך לעבוד משבוע לשבוע, ולהוציא כל הזמן נקודות. כל נקודה שנתקדם, אנחנו נשיג את המטרה. שבוע הבא אפשר לומר איזשהו מפגש קצוות, כפר סבא שמצד אחד רוצה לעלות ליגה, צור שלום שכמו שאמרנו נלחמת על החיים שלה בליגה, איך מתכוננים למשחק מסוג כזה? כמו כל משחק. אם היית רואה את שני המשחקים, היום ראית ושבוע שעבר היית רואה, זה העבודה שלנו. לרוץ על המגרש, לא להפסיק לרוץ. זה כפר סבא, ירגישו את זה גם. דני רבינוביץ', מאמן צור שלום, תודה רבה לך ושיהיה לכם המון בהצלחה בהמשך. תודה לכם.